חורף בפתח, כתבה ריקי זקן. שמש במרום זורחת, מהחורף היא שוכחת, שרה במרכז השמיים, וכולנו מוחאים כפיים. שמש במרום שומרת על מקומה בשמי התכלת, ציפורים עפות, קרניים חמימות תופסות. שמש יקרה, לא אוהבת הקרה, אך החורף בפתח מבשר לה כל פרח. שמש במרום בורחת, רוח באה משמחת, נשבר הענן, החורף הגיע לכאן.